הנושא של הגן דו-לשוני התחיל לפני 3 שנים בערך, מה שנקרא היום אינתיפאדת הסכינים. אז הייתה תקופה מאוד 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 קשה לציבור הישראלי, לציבור הערבי, בתוך המדינה. כל ציבור הרגיש שהוא מאוים באיזשהו דרך, היה איזשהו ריחוק וחששות בין שני הצדדים. ואני רואה שהבעיה היא לא בין האנשים, אנשים מסתדרים יופי. צריך לעשות רק יוזמות ולהוביל דרכים, להוביל אותנו באמת לחיים משותפים, לחיים של כבוד הדדי ושל שיתוף. ויזמתי מפגש בתוך העסק שלי, להביא אנשים ממזרה, המכובדים של מזרה, המכובדים של עברון, ולעשות ישיבה משותפת. למפגש הזה גם הגיע סגי, שהוא גם מי שבאמת עשה עבודת קודש ועבודה מדהימה בהקמת הגן הדו-לשוני, שמשם זה צמח. בגלל שהיינו בתקופה מאוד מאוד טעונה, הפחד היה שיתלהטו שם רוחות, שיהיו ויכוחים שהם לא רצויים, במקום שיצא משהו טוב מהמפגש שלה, יצא ההפך. זה היה הפחד שלי, הפחד האישי. והמטרה, מהי המטרה של המפגש? המטרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון. וזה מה שהיה. באמת אנשים באו במטרה, שמו את המטרה הזאת מול עיניהם. לא נתנו לדברים שהם שוליים לבוא ולהרוס, אלא להפך. גם כל אמירה שהייתה אולי קשה לצד השני, התקבלה בהבנה, התקבלה בסובלנות ובסבלנות. הדרך להקמת הגן הייתה דרך לא פשוטה ולא קלה, והיו הרבה קשיים בדרך. הציבור הערבי הישראלי שנמצא בתוך המדינה הרבה יותר פתוח לאופציה הזו של שיתוף, כי הוא צמא לזה, הוא רוצה להיות שותף וחלק במדינה הזו. לבוא למישהו, למשפחה, ולהגיד להם, תשמעו, אנחנו רוצים לבנות גן דו-לשוני של יהודים וערבים ביחד, אז מבחינתם זה לא משהו שהוא בשמיים, זה לא נופל עליהם כמשהו שהוא לא מובן, איך אתה עושה את זה. להפך, הם רוצים שהילד שלהם יהיה שותף מגיל צעיר בשפה ובמנהגים ובדרך. והם רוצים שהילד שלהם יהיה שותף במדינה ולהשתלב בתוך המדינה. אין לציבור היהודי במדינה את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות חלק. אין לו את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות שותף במשהו, כי מבחינתו הכל רגיל. מבחינתו זה משהו שהוא ביום יום שלו לא צריך להתחבר למישהו, הוא תמיד רגיל שמישהו מתחבר אליו, לא ההפך. הדעות הקדומות של הפחד של הציבור הישראלי להיכנס לכפרים או לערים של ערבי ישראל, שהוא פחד שוואלה, אני לא יכול להסתובב שם חופשי, זה בגלל אי ההיכרות של הציבור היהודי עם הציבור הערבי. לבוא עם רעיון שאני אהיה שווה עם ערבי באותו גן, שפתאום אני עכשיו צריך להבין את הצד שלו, שהתקווה אולי לא צריך להשאיר אותה בבוקר, כי הערבי הישראלי לא כל כך מתחבר אליה. פתאום לבוא ולהגיד, ללמד את הילד שלו על עיד אל-אדחא ועל עיד אל-פיטר ועל רמדאן, זה משהו שלא מובן מאליו, שפתאום גם כשתהיה שמאלני הכי שמאלני שבעולם, זה משהו שאתה יכול לקבל אותו. ואתה שם לו פתאום את האמונה שלו, ואת מה שהוא מאמין, פתאום מול העיניים. לראות את הלחימה שלהם באמת, לעשות מפגשים, ולקחת את המתנגדים, ולדבר איתם, ולהסביר להם, ולחשוב על דרך יצירתית לעשות את הדברים האלה. ופתאום הם מצליחים לגייס עוד אנשים, ועוד אנשים, ועוד אנשים, עד שבסופו של דבר ההחלטה הזאת עברה בקיבוץ. ומתחילים לבנות את זה, ופתאום גם את אלה שהתנגדו, כשראו שזה עבר,
הם מתחילים לבוא ולראות, אוקיי, איך אנחנו מכאן רוצים לעזור ולעזור לכם ולא להרים קשיים ולתת לכם גם מקום, כי לא היה לנו מקום כאן בכפר לעשות את זה, מבחינה פיזית, אגן, ולעשות את זה דווקא בעברון. ולעזור לנו בהקמת הפרויקט הזה, עד שאנחנו מגיעים עד הלום.